ערב טוב, קהל נכבד. רגע, שנייה, תנו לי למצוא זווית. ערב טוב, קהל נכבד. אפשר, אפשר שוב. שמחים, גאים ומתרגשים כל כך לפתוח איתכם את קונצרט מספר 3 בעונת הקונצרטים הנהדרת הזו, עונת מזרח ומערב באופרה הישראלית. תזמור את ירושלים, מזרח ומערב! והיום אנחנו איתכם בקונצרט יוצא דופן שנקרא מיתרי הלבנט. במהלך הקונצרט היום תפגשו סוגים שונים ומשונים, יש לומר, של כלי פריטה שמגיעים מרחבי העולם. ואנחנו פתחנו דווקא עם היצור המופלא הזה. אני לא מדבר על אופר, רגע, שנייה. אז קודם כל, אתם יודעים מה, אם כבר אז. אופר מזרחי! והיצור המופלא הזה שאופר מזרחי מחזיק בידיו, הוא כלי שהוא למעשה המציא ופיתח, כלי שנקרא גיטרת הלוויתן. עכשיו, אל תלכו לעשות גוגל לראות מאיפה זה מגיע בעולם, כי אין עוד אחת כזו. זו היחידה. זה כלי שמשלב, כמו שכבר יכולתם לראות בקטע הראשון, בין אלמנטים שמגיעים מעולם הגיטרות החשמליות, מעולם הבלוז, ביחד עם כל מיני אלמנטים שמגיעים ממוזיקה הודית ומוזיקה טורקית. נכון? אני מכוון נכון לכל המקומות. כן? סיכמתי את זה... קפקזי כזה, בגדול. והוא תימני מהבית, בגדול. פתחנו בקטע מקורי של אופר שנקרא The Mother of the Bride, או בעברית חמותי. והקטע הבא יהיה קטע שנקרא The Happy One, או בעברית דניאל בלגזל. תהנו. לפתוח אותו, אופר, פשוט אם כבר הבאנו כזה כישרון, אז גם ניתן לו להתבטא ככל שיכול, ינגן בחצוצרה. ומאחר ואנחנו במיתרי הלבנט, אז קודם כל נלך אל כלי הפריטה הקדום ביותר המוכר לאדם, כלי הפריטה שהוא למעשה הסבא רבא של כל כלי הפריטה האחרים שאנחנו מכירים היום, העוד, ונגן העוד שלנו, באמת, אתם כולכם יודעות ויודעים, מהטובים במזרח התיכון, אם לא ביקום כולו, אליאס וקילה, בבקשה. Thank you.
עופר מזרחי! אז זה היה עופר מזרחי, וזו הייתה גיטרת הלוויתן. אתם מוכנים לעוד כלים מעניינים עם שמות מוזרים? Yeah. אז ככה. אז הבחור הבא שיעלה ויבוא, מנגן על כל הערימה שם. אתם רואים את כל הדברים המוזרים באזור ההוא? זה ככה. יש לנו כאן קופוז, אוקיי? שזה אומנם לא העונה עכשיו. סתם. קופוז, שזה כלי שמגיע מאיראן, מהחלק הקורדי של איראן. לידו נמצא הטמבור, שהוא כלי שמגיע מאנטוליה, שבטורקיה דווקא. והדבר האחרון שם זה גיטרה, פשוט היא עשו את העגולה במקום זה, אבל היא גיטרה לכל דבר. עכשיו, העניין הוא שכל אחד מהכלים האלה נושא מאחוריו מסורת של מאות שנים ויותר, של מוזיקה קדושה שניגנו עליהם, ויש משהו, כשמנגנים עליהם טוב, שמכניס, כאילו מהדהד לך איזשהו משהו שמגיע ממקומות רחוקים לגמרי, מקומות שאתה בעצמך לא בוודאות מכיר או פגשת, רק משהו בהרגשה הזה. עכשיו, אני יכול לומר לכם שזכינו לשמוע דווקא את הבחור הבא מנגן על זה, בגלל שהוא בדיוק מסוג האנשים שיודעים לגרום לך, לך, לנו, להרגיש כאילו אנחנו במקום אחר לחלוטין. יש לי כבוד ועונג עצומים להזמין אל הבמה את אביב בחר, בבקשה.
Thank you.
רק בשביל, רק אם תהיתם, אז הכלי שהוא פתח איתו זה הטמבור. זאת אומרת, הכלי הבא שנגן עליו זה הקופוז. משהו חשוב להגיד על הקופוז, אביב? ש... כמו שאתם רואים את הדבר הזה, הוא מבוגר פה מכולם. הכלי הזה בן 100. אז הוא מעביר אותי הרבה. לכוון אותו זה לא פשוט, אבל אנחנו התמודדנו יפה, נראה מה יהיה.
אני שומע את אביב מנגן בתחילת הקונצרט, בתחילת הקטע הזה, ואני חושב כל הזמן איזה כיף וכמה זה מובן מאליו כבר היום אחרי, אני לא זוכר, אלברט, כמה שנים אנחנו עושים כבר את הסדרה הזאת? 6, 7, משהו כזה. איזה כיף זה שהיום, וזה לזכות האופרה הישראלית, חבר'ה, בהתחלה זה היה מוזר, שהיום ברור לכולם שזו מוזיקה קלאסית כאן בישראל. איזה כיף, איזה כיף. עכשיו, בשביל לסגור את החלק הראשון, שהוא, כפי ששמתם לב, החלק שבו מרחיקים את החפצים החדים מהילדים, אנחנו נשלב כוחות בין שני הכוכבים של הערב. כמו שמקודם אופר נתן גם בחצוצרה, פשוט כי הוא עושה את זה כל כך יפה, הייתי חייב לבקש מאביב רגע להראות לנו עוד כישרון שלו שמבחינתי... עזבו, די, השתפחתי יותר מדי. אני מתכבד להזמין לבמה, הצטרף לאביב בחר את אופר מזרחי, בבקשה. ולקטע הבא שנבצע, קוראים שברי זיכרונות. תהנו. Thank you.
טוב, עכשיו אמרתי תודה לאופרה הישראלית פעם אחת ואני הולך להגיד להם תודה פעם שנייה, וזה עוד לפני שבכלל הגענו לחלק של התודות בקונצרט, כי אני מניח שחלקכם הגדול פוקדים את ופוקדות את הקונצרטים שלנו, גם בקונצרטים האחרים בסדרות. ואתם מכירים שרוב הזמן זה שרית שר חדד, שרה שרה זוהר, יסמין לוי שרה לדינו, מה היה לנו לאחרונה? גליקריה עושה זה, נסרין קדרי שרה קלטום. האולם בדרך כלל מלא עד אפס מקום ומלחמה על כל כרטיס. יש פה אנשים שאכפת להם אומנות ונותנים לי לפחות פעם בשנה, לפחות פעם בשנה. חכו, יש לי קטע מוזיקלי כזה, אני בונה בסוף של המשפט ואז מבינים אינסטינקטיבית שצריך כאילו, אני בדיוק, זה עניין, דווקא לא תרגלתי את זה מעולם, אבל זה השתפר עם השנים. עוד, עכשיו תהיה, אני מתחיל, 4 מדרגות למטה. יש פה אנשים שאכפת להם באמת מאומנות, ולכן לפחות פעם אחת בשנה, מאפשרים לי לחשוב על איזשהו קונספט לא הגיוני, להתפזר איתו כמה רחוק שאני אוכל, ויגיעו האנשים הנכונים, אלה שבאמת מעניין אותם לשמוע, יבואו, ושתדעו לכם שהיום, לזכותכן ולזכותכם, אני אגיד, כבר הרבה יותר קל ממה שזה היה לפני 4 ו-5 שנים, להביא לפה אנשים לשמוע מישהו מנגן על קמנג'ה עם הברך, כן? זה, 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 זה משתפר. אז א', תודה רבה מכל הלב לחברים באופרה הישראלית על זה. ובית,
ושמתם לב לזה, כי הבטי כבר לא בראש המילה, זה כבר לא בהתקפת, זה כבר לא, זה אות בומף שאין בדגש, לא, מאבדת את הדגש. ובית, תני להתרכז, אני בעבודה. ובית, פעם אחרונה, וחוץ מזה, זו גם הזדמנות שלי להגשים כל מיני חלומות אישיים. למשל, לפני כשנה, שנה ומשהו, קראתי בעיתון על מלחינה ישראלית שחיה בלוס אנג'לס, בהוליווד, ושכמו אדם מוכשר באמת, היא הייתה למשך תקופה קצרה אסיסטנטית של אחד המלחינים העסוקים ביותר בהוליווד, עד שהיא החליפה אותו. הבחורה הזו כותבת מוזיקה להחל מסטארט-טרק דרך סרטים שכולכם ראיתם, כמו תור ואבנג'רס ודברים באמת באמת גדולים. ואני הרי מה, ילד שיש לו צעצוע, והוא יכול ליהנות ממנו, אמרנו, להגשים חלומות. אז צלצלתי אליה, וביקשתי ממנה שתכתוב לי קונצ'רטו למנדולינה עבור התזמורת הזו. והנה אנחנו פתאום, שנה וחצי אחרי, והקטע הבא, הייתי צריך להתאמן ממש קשה בשביל לבצע אותו לכן ולכם, הוא יצירה שנכתבה במיוחד עבור התזמורת הזו בהשמעת בכורה בינלאומית, ואני מבטיח לכם שזו לא תהיה האחרונה, לא סתם, אני קראתי את האצבעות בשביל להושיב את הדבר הזה. מבטיח לכם שלא הפעם האחרונה, אבל בהחלט הפעם הראשונה. אז ראשית, בחיות כפיים סוערות למלחינה של הקטע הזה, נמי מלומד שהגיע במיוחד כדי להיות איתנו כאן הערב. שנית, זה הרגע להזמין אל הבמה את מי שינצח על הדבר הזה, כי אני לא יכול גם וגם, זה טיפונת מורכב. אני מתכבד להזמין אל הבמה, אהוב ליבי, מנצח הבית של התזמורת שלנו, מתן יונה, בבקשה. Thank you.
תודה, תודה, תודה. מתן יונה! תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. תודה רבה גם לרחל למיש, שנגנה טרומבון בקטע הזה. תודה רחל. כמה אני הרבה יותר רגוע עכשיו? טוב, כמו ששמתם לב, אצלנו נהוג, כמו בארוחות משפחתיות, להתחיל מהכי הרבה והכי מהר והכי חזק ולאט לאט להגביר. והגענו בדיוק אל הרגע הזה במופע. עכשיו, זה חלקו האחרון של המופע. כך שתתחילו להכין את עצמכם נפשית כבר לחזור אל העולם שבחוץ, אני מתנצל. אבל החדשות הטובות הן שזו הפעם האחרונה שאני מדבר הערב. ואני אנצל את ההזדמנות הזו כדי לומר תודות למספר דמויות שבלעדיהן הערב הזה לא יכל להיות כל כך יוצא דופן כפי שהוא עד עכשיו. אז בראש ובראשונה, הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת המדהימה הזו, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, התזמורת המובילה בישראל. אני לא יודע אם שמעתם, כי אמרתי את זה על המחיאות כפיים שלכם, התזמורת המובילה בישראל, שמנו לב לזה, כן? זה לא עבר לידינו, נכון? בסדר, רק מוודא שכולם, את אני יודע שאת יודעת. אני מעוניין להודות לכל הסולנים שהיו איתנו עד עכשיו, לאופר מזרחי, לאביב בחר, למתן יונה המדהים שלנו. רוצה לומר תודה עמוקה מעומק הלב לאיש שגם אני אקדיש לו את החלק הבא שאנחנו ננגן, ליושב ראש אגודת הידידים של התזמורת שמחבא אותנו כאן בנוכחותו עם כל הידידים הנפלאים שלנו שהגיעו, עורך דין גיל צבא, ערב טוב לך יקירי, תודה רבה על הכל. חכה מה הולך לבוא לך עכשיו, חכה. תודה רבה לחברות ולחברים שלנו כאן מהאופרה הישראלית בפעם השלישית הערב על זה שהם נותנים לנו לחלום. אנחנו נפגשים כאן בקונצרט סיום העונה שלנו ביולי, 10 ביולי, קונצרט שנקרא תזטה, זה באמהרית געגוע, אסתרדה וגילי יאלו פה ביחד על הבמה, פעם ראשונה מאז, אתם יודעים, לא נורא, לא אמרתי כלום. אסתרדה וגילי יאלו ביחד כאן על הבמה לשעה וחצי של גרוב אתיופי משנות ה-80 וה-90 של הבלוז והפופ, הולך להיות חם במיוחד. אני מעוניין להודות לדוקטור אלברט בן שלוש, מנכ"ל התזמורת, למר יובל רחבי, יושב ראש הוועד המנהל, ולכל חברי הוועד המנהל שנמצאים איתנו כאן. ולשני הקטעים הבאים אני מתכבד להזמין בן אדם, אמרו על פגניני שכשהוא היה מנגן, אז היה נראה כאילו הרגליים שלו כמה סנטימטרים מעל הרצפה, כאילו הוא מרחף. האיש הזה כשמנגן, בוודאות לא מרחף כי הוא יושב על כיסא. אבל אני בטוח שאם תוכלו רגע להוריד את העיניים ממה שהוא עושה, ולהסתכל על הרצפה, אתם תשימו לב שאתם, כולכן וכולכם, כמה סנטימטרים מעל הרצפה. על הבגלמה, איציק ריקן, בבקשה!
פשוט, כפי שאמרנו, מוזיקה מזרחית בארץ לא הייתה מנוגנת תמיד באולמות הקונצרטים. לא, עובדתית, לא ולכן, היא התחילה להיות מושמעת בכל מיני מקומות שונים. עכשיו, כל האומנים שנמצאים הערב על הבמה, כולל אותי, כל אחד מאיתנו גדל באיזשהו מסלול אחר שדרכו הוא הגיע אל הבמות, אל הבמה הזו של אולם הקונצרטים. איציק ריקן למשל, בלי להשתמש בהכללות, חס וחלילה, מגיע ממקום שבו מתחברים עם הבגלמה דרך בלוטות להגברה. תבינו מזה מה שאתם רוצים.
וכנראה שמשהו עם הזה, אז התחברנו עכשיו ידנית, ועכשיו הכל עובד עם הקבל, כמו שכל החבר'ה האחרים גם עובדים. הקטע הראשון שניגענו היה קטע שמגיע מטורקיה, שנקרא אטמג'ה, קטע של להקת לצ'ו טייפה, והקטע שאיתו נסיים את המופע, קטע שנקרא קומסלדה דנס, ריקוד קומסלדה. אני מודה לכן ולכם מאוד על הערב. תודה רבה, היה תענוג. Thank you.